אל הפיליפים אל הפיליפים א' מאת שאול ותימותאוס, עבדי המשיח ישוע, אל כל הקדושים במשיח ישוע הנמצאים בפיליפי, ומנהיגי הקהילה והשמשים בכלל זה. חסד ושלום לכם מאת האלוהים אבינו והאדון ישוע המשיח. מודה אני לאלוהים מדי זוכרי אתכם, ותמיד, בכל תפילותיי בעד כולכם, מתפלל אני מתוך שמחה. על השתתפותכם בבשורה למן היום הראשון ועד עתה. בזאת בטוח אני שהמתחיל בכם את הפעולה הטובה, השלם ישלים אותה עד יום המשיח ישוע. בצדק אני חושב זאת על כולכם, שכן אני נושא אתכם בליבי בגלל היותכם שותפים לחסד שהוא מנת חלקי, הן במעשרי, והן בפעולתי להגנת הבשורה וחיזוקה. האלוהים עד לי. כמה נחשף אני אל כולכם באהבת המשיח ישוע. תפילתי היא שאהבתכם תרבה יותר ויותר, ותלווה בדעת ובכל תבונה. למען תבחינו מהם מה הדברים המצוינים, ותהיו זקים וללא דופי ליום המשיח, ומלאים פרית דקה שמניב ישוע המשיח, בכבוד אלוהים ולתהילתו. אחי רצוני שתדעו כי מה שקרה לי היה דווקא לטובת הבשורה. העובדה שאני חבוש במאסר למען המשיח נתפרסמה בין כל אנשי משמר הקיסר ונודעה לכל השאר. ורוב האחים, בבותחם באדון, התחזקו עוד יותר בגלל מעסרי, והעזו לדבר בלי פחד את דבר האלוהים. אמנם יש המכריזים את המשיח מתוך קנאה ותחרות, אך יש המכריזים מתוך כוונה טובה. אלה עושים זאת מתוך אהבה, ביודעם כי מופקד אני על הגנת הבשורה. ואלה מכריזים את המשיח מתוך תחרות, ולא בלב טהור, וכוונתם להוסיף צרה על כבלי. אז מה? התוצאה היא שבין כך ובין כך, אם בהעמדת פנים, ואם מתוך כנות, המשיח מוכרז. ובזאת אני שמח, וגם אוסיף לשמוח, כי יודע אני שכל זה יביא לידי שחרורי. בעזרת תפילתכם, ובתמיכת רוח ישוע המשיח. וזאת בהתאם לציפייתי העמוקה, ותקוותי שלא אבוש בשום דבר, אלא שבכל עוז, כתמיד כן גם אתה, ירומם ויתגדל המשיח בגופי, אם על ידי חיי ואם על ידי מותי. הן לגבי דידי לחיות פירושו המשיח, ולמות פירושו רווח. אך אם לחיות בגוף, הרי זה בשבילי עבודה פורייה, ואינני יודע במה לבחור. אני לחוץ על ידי השניים. אני משתוקק להסתלק ולהיות עם המשיח, שכן זה טוב הרבה יותר. אולם הישארותי בגוף נחוצה יותר למענכם. ובהיותי בטוח בכך, אני יודע שאשאר ואמשיך עם כולכם למען התקדמותכם ושמחתכם באמונה. ואז תרבו להתהלל במשיח ישוע בגללי, בגלל נוכחותי שוב עמכם. רק התנהגו כראוי לבשורת המשיח, למען אשמע עליכם, אם בבואי לראותכם, אם בהיותי רחוק מכם, כי עומדים אתם ברוח אחת, ונלחמים בלב אחד בעד אמונת הבשורה. ואינכם פוחדים כלל מפני המתנגדים, דבר אשר להם הוא אות לאבדון, ולכם אות לישועה. וזאת מאת האלוהים. הן לכם ניתן למען המשיח, לא רק להאמין בו, אלא גם לסבול למענו. שהרי לכם אותו המאבק, שבעבר ראיתם אותי נאבק בו, וכעת אתם שומעים כי אני נמצא בו. אל הפיליפים ב. לכן, אם יש איזה עידוד במשיח, עם איזו נחמה של אהבה, עם איזו שותפות של רוח, עם אלו רחמים וחמלה, אזי מלאו נא את שמחתי בזה, שתהיו תמימי דעים, חדורי אהבה אחת, בעלי כוונה אחת ומחשבה אחת. ואל תעשו דבר מתוך תחרות, אף לא מתוך כבוד שווא, אלא בנמיכות רוח יחשוב איש-איש את רעהו לנכבד ממנו. כל אחד אל ידאג רק לענייניו, אלא גם לענייניו של זולתו. יהא בכם הלך רוח זה, אשר היה במשיח ישוע. הוא, אשר היה קיים בדמות אלוהים, לא חשב לשלל היות שווה לאלוהים, אלא הריק את עצמו, נטל דמות עבד ונהיה כבני אדם. וכאשר היה בצורתו כאדם, השפיל עצמו וציית עד מוות, עד מוות בצלב. על כן הגביהו אלוהים מאוד, ונתן לו את השם הנעלה על כל שם. למען תכרע בשם ישוע כל ברך, בשמיים, ובארץ, ומתחת לארץ. וכל לשון תודה, כי ישוע המשיח הוא האדון, לתפארת אלוהים האב. לכן, אהובי, כשם שצייתם תמיד, לא רק כמו בעת נוכחותי, אלא על אחת כמה וכמה כעת, בהיעדרי, הישמעו עתה, וביראה ובירתת פעלו למימוש תשועתכם. ואומנם אלוהים הוא הפועל בכם, גם שתרצו וגם שתפעלו כטוב בעיניו. עשו כל דבר בלי להתלונן ובלי להתווכח. למעט יהיו נקיים מאשם וטהורים, בנים לאלוהים אין דופי בהם. בתוך דור עיקש ופתלתול, אשר תופיעו בו כמאורות בעולם, בהחזיקכם את דבר החיים. זאת תהיה לי לתהילה ביום המשיח, שלא לשב רצתי, ולא לריק עמלתי. אבל גם אם אשפך כנסך על קורבן עבודת הקודש של אמונתכם, שמח אני ושש עם כולכם. כך שמחו גם אתם ושישו עמי. תקוותי באדון ישוע, שאשלח עליכם במהרה את תימותאוס, למען את עודד גם אני בהיוודע לי מה מצבכם. אין לי איש תמים דעים עמי כמוהו, אשר בלב שלם ידאג לענייניכם. הכל דואגים לענייניהם, לא לדברים אשר למשיח ישוע. אבל יודעים אתם את אופיו הבחון, כמו בן העובד עם אביו, הוא שרת עמי בעבודת הבשורה. לכן אותו מקווה אני לשלוח מיד לאחר שאראה מה יעשו בי, ובוטח אני באדון שגם אני אבוא במהרה. אבל חשבתי לנחוץ לשלוח עליכם את האח אפפרודיטוס, שותפי לעבודה ולמערכה, וגם שליחכם המשרת במילוי מחסורי. שכן התגעגע אל כולכם, ואף נעצב מאוד על שנודע לכם כי חלה. אמנם חלה ונטה למות, אך אלוהים ריחם עליו, ולא רק עליו, אלא גם עלי, למען לא יבוא עלי יגון על יגון. לכן ניהרתי לשולחו עליכם, כדי שתשמחו בראותכם אותו שוב, ואז ימעט יגוני. על כן קבלוהו באדון במלוא שמחה, והוקירו אנשים כאלה, כי בגלל עבודת המשיח הגיע עד סף המוות, בסכנו את נפשו, כדי למלא את מה שנבצר מכם לעשות בשירותכם למעני. אל הפיליפים, ג. ובכן, אחי, שמחו באדון. לכתוב לכם שוב את אותו דבר, איננו לתורח עליי, אך לכם זה מוסיף לביטחון. היזהרו מהכלבים, היזהרו מפועלי הרשע, היזהרו מן החיתוך. הרי אנחנו בני המילה העובדים את אלוהים ברוח, ומתגאים במשיח ישוע, בלי לבטוח בבשר. אף שאני עצמי יכול לבטוח גם בבשר. אם מישהו סבור שיוכל לבטוח בבשר, אזי אני יותר. נימלתי בהיותי בן שמונת ימים, ממוצא ישראל אנוכי, משבט בנימין, עברי מן העברים. אשר לתורה, מכת הפרושים אני. אשר לקנאות, רודף הקהילה אני. מבחינת הצדקה המושתתת על התורה, אין בי דופי. אבל הדברים שהיו יתרון בעיניי, אותם חשבתי להפסד בגלל המשיח. ולא עוד, אלא שאני חושב את הכל להפסד בגלל היתרון לדעת את המשיח ישוע אדוני, אשר למענו הפסדתי את כל הדברים. ואני חושבם לפסולת בשאיפתי להרוויח את המשיח ולהימצא בו, באופן שצדקתי לא תהיה לי מן התורה, אלא תהיה זו הצדקה אשר על ידי אמונת המשיח, צדקה אשר מאלוהים היא, ויסודה באמונה. כדי לדעת אותו, ואת כוח תחייתו, ואת השותפות בייסוריו, ולהידמות לו במותו, בתקווה שאגיע לתחייה מן המתים. לא שכבר השגתי, או שכבר הגעתי לשלמות, אבל רץ אני, בתקווה להשיג, כי משום כך גם השיגני המשיח ישוע. אחי, עדיין אינני חושב את עצמי למי שהשיג, אבל דבר אחד, אני שוכח את אשר מאחריי, ונחלץ קדימה אל מה שלפניי. אני רץ אל המטרה כדי להשיג את הפרס שבקריאה של מעלה, קריאתו של אלוהים במשיח ישוע. לכן כל בוגר שבינינו יחשוב נקח, ואם באיזה עניין חושבים אתם אחרת, גם את זאת יגלה לכם אלוהים. אבל מה שהגענו אליו, לפי זה עלינו להתהלך. אחי, התנהגו כמוני. שימו לבבכם אל האנשים המתהלכים על פי הדוגמה שיש לכם בנו. הן רבים המתהלכים, אשר פעמים רבות אמרתי לכם עליהם, ועתה גם בבכי אני אומר, שהם אויבי צלב המשיח. אנשים אשר סופם אבדון, אשר הכרס היא אלוהיהם, תפארתם היא במעשיהם הבזויים, והארציות ממלאת את לבם. אשר לנו, אזרחותנו בשמיים היא. משם גם יבוא מושיע אשר מחכים אנו לו, האדון ישוע המשיח, אשר יחליף את גופנו הנחות ויעשהו דומה לגופו ההדור כבוד, כפי כוח יכולתו לשעבד אליו את הכל. אל הפיליפים ד. על כן אחי האהובים והיקרים, שמחתי ועטרת ראשי, בדרך זאת עמדונה באדון, אהוביי. הנני מפציר באבהודיה ובסינתכי, להיות לב אחד באדון. ואתה, חברי האמיתי, הנושא עמי בעול, גם ממך אני מבקש, עזור נא להן. הן השתתפו עמי במאבק הבשורה, יחד עם קלמס ועם יתר שותפי לעבודה, אשר שמותיהם בספר החיים. שמחו באדון בכל עת. אומר שוב, שמחו! נועם הליכותיכם יוודענה לכל אדם. האדון קרוב. אל תדאגו לשום דבר, כי אם בכל דבר הציגו משאלותיכם לאלוהים בתפילה ובתחנונים ובהודיה. ושלום אלוהים הנשגב מכל שכל ינצור את לבבכם ואת מחשבותיכם במשיח ישוע. סוף דבר, אחי, כל אשר אמת, כל מה שנכבד, כל דבר ישר, טהור, מלא נועם, כל אשר שמעו טוב, כל מעשה נעלה, וכל דבר הראוי לשבח, באלה יהגה לבבכם. הדברים אשר למדתם וקיבלתם ושמעתם ממני, ואשר ראיתם בי, אותם עשו, ואלוהי השלום יהיה עמכם. אכן שמחתי מאוד באדון, ששוב עוררתם את דאגתכם לי, אמנם בעבר דאגתם לי, אלא שלא הייתה לכם הזדמנות לפעול. אינני מדבר מתוך מחסור. למדתי להסתפק במה שיש לי, בכל מצב. יודע אני לעמוד בעוני, ויודע אני לעמוד בשפע. בכל דבר ובכל הנסיבות מורגל אני, גם לשובע וגם לרעב, גם לשפע, גם למחסור. הכל אני יכול בעזרתו של הנותן בי כוח. עם זאת, טוב עשיתם שהשתתפתם בצרתי. אתם הפיליפים גם יודעים שכאשר יצאתי ממקדוניה בראשית ימי הבשורה, שום קהילה מלבדכם לא חברה אליי בעניין מתן עזרה או קבלת עזרה. הן גם בהיותי בתסלוניקי שלחתם אליי כמה פעמים לספק את צרכיי. לא שאני שואף למתנות, שואף אני לפרי שירבה לזכותכם. יש לי הכל בשפע. מלאתי לאחר שקיבלתי מידי אפפרודידוס את הדברים אשר שלחתם.